ומאחר בעצם שאלוהים יש לו יכולת אינסופית וטוב אינסופי, לכן בעצם הוא ברא אינסוף אלוהים כמותו. אלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, זאת אומרת צריך לזכור, להבין פה את העניין. זה לא שיש לנו אלוהים אחד ובריאה וצמצומים, אלא יש לנו אינסוף אלוהים. עכשיו, נכון שזה נגד השכל. כן, נכון שזה נגד השכל. אבל מי שיחקור ויתבונן בסוף יגלה שככה זה הדבר, שכל צמצום הוא בעצם אין סוף. כל צמצום הוא בעצם אין סוף, הוא אחד באחדות מוחלטת עם לפני הבריאה. לפני הבריאה פירושו שכל מה שאתה יודע על מה שהיה לפני הבריאה, זה נכון בעצם לגבי כל מה שאתה יודע על מה שקורה אחרי הבריאה. זאת אומרת שכל מה שאתה יודע לגבי אלוהים לפני הבריאה, זה נכון בדיוק אותו דבר לגבי כל צמצום וצמצום שקיים בתוך הבריאה. ולכן האמת היא שכלמה כי המחויב המציאות והאפשרי המציאות זה שני צדדים שונים של אותו מטבע. זאת אומרת, יש לנו ישות אחת, נגיד יד, שיש שני צדדים שונים שלה. מצד אחד היא צמצום, צמצום יד נמצאת בתוך זמן, בתוך מקום, מצד שני היא בו זמנית נמצאת בלי זמן, בלי מקום, ישות אינסופית, ממלאת את כל המקום, ממלאת את כל הזמן, מחיה את הכל, היד הזאת מחיה את כל העולם כולו, אוקיי? לא דווקא היד, אלא כל דבר ודבר, ולכן ולכן התרכזו, ולכן לומר שאלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, יש בזה גם כן קאץ' מסוים. למה? כי אם אתה אומר ברא אותם, אז הם לא נצחיים, אז הם לא אלוהים. כאשר אני אומר שאלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, לא הכוונה שיש אלוהים שברא אינסוף אלוהים כמותו, כי אם הוא ברא אותם, אז הם ברא אלוהים, הם כבר נבראים, הם כבר לא קדמונים. כשאני אומר אלוהים ברא אינסוף אלוהים כמותו, הכוונה היא שתדע לך שמצד האמת, כל מה שקיים זה אלוהים. זה הכוונה, שתבין שהבחינת אלוהים מתפשטת על כל הנבראים. על מה שנראה לך שזה נבראים, תבין שמצד האמת זה הכל אלוהים. זאת אומרת, אלוהים ברא את סוף אלוהים כמותו. הכוונה שתבין שהכל זה אלוהים. שיש לנו בעצם אין סוף אלוהים, כי כל ישות וישות היא אלוהים. שזה בעצם התשובה לשאלה איך אלוהים צמצם את עצמו. התשובה היא שהוא לא צמצם את עצמו. הוא לא צמצם את עצמו, כל דבר ודבר שקיים, זה עצמו מרכז היקום, מה שנקרא אמצעות הדענמה. כל דבר ודבר הוא אמצעות הדענמה, כל דבר ודבר הוא אמצע עולם, הוא מחיה את הכל, הוא מהווה את הכל, וכו' וכו'. ואני אוסיף עוד דבר, שזה גם כן קשור לעניין של המקיפים מעל הזמן. מה זאת אומרת מקיפים מעל הזמן? כי לכאורה מה שהיה מקובל לחשוב, שיש לנו זמן, ומה שמקיף את הזמן זה אין סוף. זאת אומרת, יש לנו את הזמן, את המקום, שיש בתוכו מלא צמצומים, ומעליהם יש את אלוהים שהוא אלוהים אחד, ובזה נגמר הדיון. ורבי נחמן כותב לנו שיש מקיפים מעל הזמן. מה זאת אומרת מקיפים? מקיף למקיף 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 מעל הזמן. אבל רגע, אבל מעל הזמן זה כבר אין סוף. אז מה שייך לומר שיש מקיף לאין סוף? מה יכול להקיף את האין סוף? אתה אומר שיש מקיף למקיף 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 עד אין סוף? רבי נחמן כותב שעולם האמונה, שהוא אין סוף, הוא עצמו יש לו עוד אמונה מעליו. עולם העירה, שהוא עצמו באין סוף, יש לו עוד משהו עירה מעליו. מה הכוונה? כוונה רבי נחמן אומר לך שתדע לך שאין בורא, שיש בורא לבורא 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 עד אין סוף. שזה נקרא מקיפים מעל הזמן שהשכל לא יכול לדבר ממה שרבי נחמן אמר, השכל הגבוה ביותר שאפשר לדבר ממנו בעולם הזה, שזה נקרא השכל של זר אנפין, הוא ההבנה שהכל אחד. אבל רבי נחמן אומר, אחרי שתקבל את השכל שהכל טוב והכל אחד, עכשיו אנחנו נוכל להתחיל לדבר איתך מהשכל של עתיק הסתימה. השכל של עתיק הסתימה, הכוונה, המקיפים שמעל הזמן, השכל שהוא לא נכנס שהוא כביכול לא נכנס בשכל הרגיל. ומה יש שם? מה יש בשכל הזה במקיפים לעתיק הסתימה? יש בעצם את הפרדוקסים האלה. כי כשאנחנו רואים שיש מקיף למקיף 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 מעל הזמן, זה פרדוקס. כי מצד אחד מעל הזמן הכל אחד. אז אם הכל אחד, מה שאנחנו אומרים שיש מקיף למקיף מעל הזמן? אבל מצד שני, שתדע לך שיש מקיף למקיף גם מעל הזמן. שבפרקטיקה זה אומר שתדע לך שמישהו ברא את אלוהים. מי ברא את אלוהים? אלוהים אחר. ומי ברא את אותו אלוהים האחר שברא את אלוהים שלנו? עוד אלוהים אחר. ומי ברא את אותו אלוהים? עוד אלוהים אחר. וכולי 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 עד לסוף. אבל מצד שני, כולם אחד. מצד שני כולם אחד, וכמובן שלא יהיה פה טעות, אני לא מדבר על האלוהים היהודי, כי הוא עדיין לא נמצא באחדות, הוא עדיין לא באחדות. האלוהים היהודי, כפי שאמרתי כמה פעמים, הוא בעצם השטן. למה הוא השטן? כי הוא נפרד מהבריאה.
אחרי שאנחנו מגיעים לאלוהים האמיתי, שהוא ברא את האלוהים היהודי, שהוא בעצם השטן, דהיינו שאנחנו מבינים את פרספקטיבת האחדות שבה הבורא והבריאה זה אחד, שזה בעצם אלוהים. עכשיו בעצם יש לנו אלוהים שברא אותו, ואלוהים שברא אותו, ואלוהים שברא אותו, ואלוהים שברא אותו, עד אינסוף, אוקיי? רק אחרי שהבנו שהכל אחד, רק אז אנחנו מתחילים בורא לבורא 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 עד אינסוף, ואף על פי כן הם כולם בעצם, הם בעצם כולם ישות אחת. אותו דבר גם ברמה הרוחבית, רוחבית שלנו, למה? כי יש לנו בעצם, בתוך הזמן והמקום, יש לנו אינסוף ישויות. המקום הוא אינסופי והזמן הוא אינסופי, זה אינסוף כפול אינסוף, אינסוף מקומות ואינסוף זמנים. והרעיון הוא, הרעיון הוא בעצם שכל ישות וישות גם היא, גם היא אלוהים בו זמנית. כולם אלוהים, זאת אומרת מצד אחד, כאילו בכל רגע ורגע ובכל מקום, כאילו כל רגע וכל מקום מחיה את כל שאר הרגעים ואת כל שאר המקומות. וזה נקרא בעצם שכל דבר ודבר הוא סיבת עצמו והוא מחיית, והוא המסובב של כל שאר הדברים. בין כך ובין כך, המסר הוא פשוט. המסר הוא שכל מה שאנחנו, שאתה יודע לגבי מחויב המציאות, מה זאת אומרת מחויב המציאות? כל אחד, יש כאלה שאפילו לא יודעים מה זה מחויב המציאות, כן? הכוונה היא שבנם צריך להעמיק וכו' וכו' וכו', ללמוד, לחקור, להתבונן, להבין מה זה נקרא מחויב המציאות, מחויב במציאות פירושו, להבין את מהות המציאות, להבין את ההוויה שמהווה את המציאות, להבין מה זה אלוהים, להבין מה זה אין מקום, אין זמן, להבין מה היה לפני המפץ הגדול, להבין מה יש לפני בריאת העולם, ואחרי שהבנת שזה נקרא מחויב במציאות, ואחרי שהבנת מה היה לפני בריאת העולם, לפני המקום, לפני הזמן, מעל הזמן, מעל המקום, עכשיו תבין שבעצם כל העולם שלנו הוא בכלל בחינה אחת עם מה שהיה לפני הזמן ולפני המקום. כי אין הפרדה בלפני הבריאה לאחרי הבריאה. קודם כל אתה צריך להבין מה זה לפני הבריאה, כי אם לא תבין מה זה לפני הבריאה, אז לא תצליח לחבר אותו לאחרי הבריאה. אז קודם כל תבין מה זה נקרא לפני הבריאה, ואחרי שתבין מה זה לפני הבריאה, עכשיו תחבר את זה למה שיש אחרי הבריאה. זאת אומרת שתבין שמצד האמת זה דבר אחד. כאילו כל מה שנכון לגבי הנפרדות נכון לגבי האחדות, כל מה שנכון לגבי האחדות נכון בעצם לגבי הנפרדות. וזה הרעיון של רצה המלך לבשור המלוכה לבנו בחייו, וזה הפואנטה פה בעניין. כאילו הכוונה שיש לנו שני מלכים, יש גם את המלך הראשון וגם את הבן של המלך, גם את הבן של המלך. עכשיו, מה שרבי נחמן פה אמר שהיה לו בן יחיד, כי כביכול אם היה לו כמה בנים, אז הוא מפצל ביניהם את המלוכה. עכשיו בפועל, מצד האמת, לאלוהים יש כמה בנים, כן? כי אלוהים ברא את המקום ואת הזמן, מהווה, מה זה אלוהים ברא? הכוונה, ההוויה מהווה את המקום ואת הזמן, וכבר יש לנו שני פיצולים, כבר יש לנו שני בנים, יש לנו את הבן שהוא המקום ויש לנו את הבן שהוא הזמן, ובתוכם יש אינסוף בנים. רבי נחמן אומר לך, לא, עכשיו אם היו לנו אינסוף בנים, אז היו אומרים, הוא מסר את המלוכה לבנו בחייו, אבל זה לא מלוכה בשלמות. זה לא מלוכה בשלמות. למה זה לא מלוכה בשלמות? כי יש לנו אינסוף בנים, אז המלוכה התפצלה בין כולם. אז רבי נחמן אומר לך, לא, היה לו בן יחיד, שתדע לך שמצד האמת, כל אחד ואחד הוא אלוהים בכבודו ובעצמו, כל ישות וישות. למה? כי היחיד היחיד זה אלוהים, הוא אחד, הוא היחיד. מה זה יחיד? יחיד פירושו אינסופי. כי אם יש עוד מלבדו, אם יש עוד מלבדו, אז הוא לא יחיד. רבי נחמן אומר לך, היה לו בן יחיד, שתדע לך שגם הבן היה יחיד. זאת אומרת שמצד האמת, גם הבן אין עוד מלבדו. כן עוד גם לפני הבריאה לאחריו, אוקיי? גם הצמצום הוא אינסופי. למרות שזה לא מובן, אבל זה ככה זה, ומי שיחקור יגלה שככה זה. לא צריך פה להאמין, פשוט להתבודד, ובסוף לראות שככה זה. ושימו לב לעוד משהו מעניין, ורצה המלך למסור המלוכה לבנו בחייו. רבי נחמן פה לא אמר למה הוא רצה למסור המלוכה לבנו בחייו. הוא לא הסביר. תכף כביכול הוא הסביר שהמלך מאוד שמח מזה, כן? אבל רבי נחמן, וכביכול בגלל שהוא מאוד שמח, לכן הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. אבל הוא לא הסביר, אבל יש פה, אבל זה לא נכון. זאת אומרת, בוא נשאל, למה המלך רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו? אז הטיפשים יגידו, מה, אתה לא יודע? רבי נחמן אמר שאם הבן מלך יהיה מלך, אז המלך יהיה מאוד שמח, לכן הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, כי זה עשה אותו מאוד שמח. אבל הטיפשים לא מבינים שזה לא היה כלום.
כי זה יעשה אותו מאוד שמח אחרי שהוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. זאת אומרת, בגלל שהוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, אז אם בנו ייקח את המלוכה בחייו, אז הוא יהיה מאוד שמח. אבל למה מלכתחילה בכלל הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו? מה בכלל יצר את הרצון שלו? פה רבי נחמן לא... שזה בעצם השאלה, איך נוצר הרצון של אלוהים? פה רבי נחמן לא עונה על השאלה הזאת. התשובה לשאלה איך נוצר הרצון של אלוהים, היא ההבנה שאין הבדל בלפני לאחרי. אם אתה מבין שכל מה שקיים עכשיו הוא בדיוק כמו לפני הבריאה, אז אין לך שאלה מה יצר את הרצון של אלוהים, כי זה אחד. כי לפני הבריאה ואחרי הבריאה זה אחד, ולפני הרצון ואחרי הרצון זה אחד. אז מה שייך איך נוצר הרצון הראשון? לא נוצר לו, הכל זה אחד, לפני ואחרי זה אחד בכלל. שימו לב שגם בסיפור על בת המלך, רבי נחמן אומר, ונזרק מפיו דיבור, שאל אותו ויקח אותך. רבי נחמן אומר, נזרק. מה זאת אומרת נזרק? כמובן שזה לא היה עם שכל, שתבין שהעולם נברא לא באיזה תהליך לוגי, חשיבתי, תכנן עשה. כאילו, רצה. נזרק מפיו הדיבור. שאל אותו ויקח אותך. מה זאת אומרת שנזרק מפיו הדיבור במעשה מעבדת בת מלך? נזרק מפיו הדיבור, הכוונה היא כאילו נפלט לו, יצא, כאילו בלי לשים לב. כאילו כל העולם כולו נוצר בצורה אקראית, מה שנקרא. מי יצא? איך זה יכול להיות? ומי יצר את האפשרות שתהיה אפשרות אקראית? כי נניח שנאמר שכל נוצר בצורה אקראית, אוקיי? אבל מי יצר את האפשרות של האקראיות? ומי יצר בכלל שתהיה אפשרות ליצור את העולם? לא אכפת לנו אם זה נוצר אקראי או מתוכנן, אבל איך בכלל קיימת אפשרות שיהיה עולם? בכל מקרה, התשובה היחידה לשאלה הזאת זה על ידי שאתה מבין שזה אחד. אם אתה מבין שלפני ואחרי זה אחד, אז אין לך שום שאלה. אין לך תשובה, אבל גם אין לך שאלה. כי אם הכל אחד, אז אין שום שאלה. בכל מקרה, רצה המלך לפסור המלוכה לבנו בחייו. בחייו. בחייו פירושו, שתבין שגם אחרי הבריאה, עדיין המלך חי. מה זאת אומרת המלך חי? פירושו, עדיין המלך הוא אינסופי. כמו שלפני הבריאה הוא היה אינסופי, המלך שהוא המלך היחיד. כי הוא אינסופי. ככה גם עכשיו המלך עדיין בחייו. שתבין שגם עכשיו המלך עדיין נמצא בחייו, עדיין המלך אינסופי, כי עדיין אין שינוי בלפני הבריאה לאחר הבריאה. למרות שאתה רואה מולך מלא צמצומים, אין סוף צמצומים. כל מקום בזמן זה צמצום. זה ישות נפרדת, אבל רבי נחמן אומר לא. תדע לך שזה, את המלוכה לבנו בחייו. גם עכשיו המלך עדיין חי. הכל אחד כמו לפני הבריאה, שלא יהיה לך ספקות בעניין הזה. ועשה משתה גדול, ובוודאי בכל פעם שהמלך עושה בעל משתה, הוא שמחה גדולה מאוד. בפרט אתה, שמסר המלוכה לבנו בחייו, ובוודאי השמחה גדולה מאוד. רבי נחמן מסביר את גודל השמחה, אבל צריך לזכור למה גודל השמחה? כי אם אלוהים אחד זה טוב, כי זה שלמות, אז אם יש לנו אין סוף שלמויות, זה עוד יותר טוב, כן? אבל צריך לזכור שזה הכל רק אחרי שהמלך רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו. אם הוא לא היה רוצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, אז זה לא היה שמחה כל כך גדולה. זאת אומרת, כי אנשים חושבים איך שאמרתי קודם, הוא רצה למסור את המלוכה לבנו בחייו בשביל השמחה הגדולה. אבל זה לא נכון, כן? כי זה לא עונה על השאלה עדיין למה הוא רצה. כאילו כל השמחה כולה זה רק אחרי שהוא רצה. בגלל שהוא רוצה למסור את המלוכה לבנו בחייו, לכן בעצם יש שם השמחה כל כך גדולה. בפרט אתה שמסר המלוכה לבנו בחייו, בוודאי היה שמחה גדולה מאוד. ובאו שם כל השרי המלוכה וכל הדוכסים והשרים, הוא שמחים מאוד על המשתה. וגם המדינה היו נהנים מזה שמוסר המלוכה לבנו בחייו. תום כבוד גדול.